מזמור סמכת בתהילים, המנצח דוד מזמור, שיר, יקום אלוהים, יפוץ אויביו, ינוס המסנה לפניו, זה מזמור שמתאר את מעמד הר סיני. במזמור הזה, אני חושב, מופיע שם אלוהים יותר מכל מזמור אחר בתהילים. אולי יותר מכל פרק אחר בתנ"ך. למה דווקא השם הזה? השם הזה מדבר על גבולות. בעולם הזה יש גבולות. אין חופש. מי שחושב שבעולם הזה יש חופש, לא מבין. בניין בונים עם גבולות, מפעל בונים עם גבולות, כביש בונים עם גבולות, חברה אנושית בונים אותה עם גבולות. הגבולות הם אלה שמצמיחים את העולם. גם גוף של אדם יש לו גבולות. לים יש גבול. המציאות של העולם היא גבול. יש אנשים בדמיון שלהם, חושבים שחופש זה הדבר הכי בריא. אז זה לא נכון. אדם צריך חירות, אנחנו יוצאים מעבדות לחירות, אבל החירות היא בתוך גבולות. בתוך גבולות אפשר לצמוח. כל הבריאה היא בגבולות. וזה החידוש הגדול, איך בתוך כל הגבולות האלה, הקדוש ברוך הוא מצמיח את עם ישראל, מחיה אותם, נחלתך ונלאה, אתה קוננת, אתה לקחת עם עייף, עם פצוע, עם שבור, עם מרוסק, גם נפשית, גם גופנית, ואתה קוננת אותם, חזקת אותם, כתוב חכמנו מספרים שבמעמד הר סיני, כל החולים נתרפאו, כל הגדמים, כל העברים, כל הסומים, כל האילמים, כולם דיברו, אמרו נעשה ונשמע, כולם רואים את הקולות, שומעים את הקול. זה היה מעמד מרפא, מרפא פיזית, מרפא נפשית, מרפא לאומית, עולמית. אבל המעמד המרפא הזה בא בתוך גבולות. הדבר הזה חשוב וצריכים להפנים אותו, וכשקוראים את המזמור הזה רואים שדווקא בתוך גבולות, הגבולות, מתגלה כל שם השם במזמור הזה, כמעט כל שמות הוויה נמצאים. כל השמות, כל ההופעות של השם מתגלים, כשאתה בצורה מסודרת. יהי רצון שנזכה לגילוי שם השם, יתקיים בנו כמציון תצא תורה, דבר השם, ירושלים, אמן ואמן.